קוראים לי סוף פודגורנו, אני בן 17 וחצי, והתפקיד שלי היא שחקן כנף. קיליאן אמבפה. כדור לאמבפה רוצה שלושה, קיליאן אמבפה! רן זהבי. רן זהבי בועל! אני מעדיף לשחק פיפה. מנצ'סטר סיטי. זה לירוי גבאי. זה חנן ביטון, שתראו אותו, תבינו. קצת עומר אדם, קצת כמו כולם. החלום שלי הוא להפוך להיות שחקן מקצוען, להגיע לליגת העל ומשם לאירופה. האמת שלא.